אז ראינו, ראינו מה זה מעגל מקבילי. עכשיו אני רוצה לכתוב איך אני מדמה את זה לקטע של המים. רואים עם הפיילה, עם המים. ניתן להבין את אופן, אופן, פעולה. כן, המשך, המשך הכל. זה לא ההגדרה, כאילו זה כבר מתחת. ניתן להבין את אופן פעולת המעגל המקבילי באמצעות השרטוט הבא. יש לי כאן את הפיילה שלי. שימו לב, אני עושה שלושה צרכנים, דהיינו שלוש טורבינות, שימו לב, כולם באותו גובה. זה סופר חשוב, כולם באותו גובה. אוקיי? אולי בשביל שיהיה מסודר יותר, אפילו נדאג שכולם יהיו על אותו רצפה. ממש יגיעו ברצפה. אוקיי? שזה יובן יותר טוב. זה טורבינה אחת, זאת טורבינה שתיים, זאת טורבינה שלוש. כמובן שאסור לי לשכוח שמה צריך לעשות גם את החזרה, זה שאיבה בחזרה, אחרת זה לא יעבוד כמובן, גם את זה נסרטט. אוקיי? כמו שיש לי מרכזייה שמזרימה מים, גם הקולט מים מתחת, המרזב, גם הוא מחולק לשלושה, כמובן. אז גם אותו... זה לא יהיה קבל. זאת אומרת לא יהיה קבל, אוקיי? פעם אחת נותן מה שיש בפיילה וזה... לא, פה הוא עושה את זה בצורה מאוד פשוטה. אפשר להגיד מה שאתה אמרת. הדבר הזה זאת משאבה, כן? זאת המשאבה שלי, כן? וכאן יש לי את המרזרים. תסלחו לי על הסיפור שהוא לא היה יאי, אבל תבינו את קרת העיקרון. כל אחד יעשה את זה יותר יפה אצלו במחברת. חשוב מאוד לסרטט פה את הזרם. הכי חשוב לי. הזרם שזורם כאן זה I. הוא מתפצל ל-I1. I2, I3 וגם כאן זה I1, מה שנכנס זה מה שיוצא. I2, I3. תראו רגע חבר'ה את חוק קירחוף לזרמים. אתם רואים? מה נכנס? מתחלק לשלושה וגם הפוך, מה שנכנס השלושה מתחברים בסוף לאותו I. מסכימים? זה גם הגיוני. התחלתי להגיד עם I, כן? המשאבה הוציאה I. היא גם תקבל בסירקולציה את אותו I. זה שפיצלת אותו, מוזמן פיצלת. בסוף הוא נשאר אותו דבר. כי זרם לא נשאר בכיס. זרם חוזר על עצמו. הוא לא מתחלק אבל. זרם מתחלק. הנה, סליחה מרכזייה. הזרם מתחלק. לא מתחלק אבל שלום. לא. מי אמר בשביל? לא אמרתי. לא חייב. כל אחד זה יקבל 4, זה יקבל 5, זה יקבל 100, מה זה משנה, אבל הוא מתחלק. בסוף הוא גם מתאחד, חובה, חייב, אין אפשרות אחרת.
הבחור שהיה פה מקודם, הוא בא אמר לי שאני מסביר את זה לכאורה בצורה מאוד, הוא משתמש במילה אחרת, לא נגיד אותה, אבל כאילו בצורה מאוד מאוד פשוטה, ושאפילו דביל יבין דבר כזה, נכון? זאת המטרה שלי, למה? אצלו שיברי, לימדו אותה כל החומר הקליל הזה, לימדו אותה מהר. ואתם רואים שאפילו שאלה שאני שאלתי אותו, אז מה אם אתה למדת את זה בכיתה ט'? יש לך תואר מסוים, הוא עדיין יודע להסביר דברים פשוטים. חוכמה, שאני אסביר לכם בצורה בסיסית את הדברים הפשוטים האלה, אבל זה שגם תקימו ב-4 לפנות בוקר, תוכלו להבין את זה. וגם יביא לכם סרטוטים מסובכים, וזה מה שקורה באלקטרוניקה. וזה מה שקורה במבחן, תדעו לפשוט אותם. אתה מוזמן לשבת, אמיר, אם אתה מחכה למשהו. אין לך מה לעשות, תחכה. זה לכתוב שזאת מרכזייה, מי שלא קולט. במבנה שבסרטוט, הזרם הכללי מתפצל דרך המרכזייה. לכל הטורבינות. טורבינות, כולם יודעים שזה כבר שווה בעצם לנגדים. כן? הוא מתקיים תהליך של מקום סירקולציה, איך כתבנו זה בעברית? מחזוריות הזרם? כן. מחזוריות הזרם. אוקיי? מה שחשוב לי מאוד, שים לב. אני אומר שים לב, זה גם כולל בנות, זה לא משנה. קודם זה לשון זכר. שים לב. כל... כן. אני לא אירן שם. בוא נפשי לי גם לבן הזה. כל מה שאני חושב על זה, אני מצטברר. לא, מנסה להקליט את הדברים כדי ש... אתה לא גבר, עזוב. גבר, הבנת? לא תהיה לך. תראה, כל הנגדים נמצאים באותו גובה. כלומר, ראש חודש כסלו. כלומר, המתח על כולם שווה למתח המקור. אני שילמתי, אני רוצה מילות מהמזגון. אולי פרסים. אין דבר כזה. אתה לא יכול לעמוד. זה בעיה פה, החלונות לא נפתחים כל כך. בשבוע הבא, כל יום מופץ, זה שזה עשמד. עכשיו, במקום כל הסיפורי סבתא האלה של טורבינות, מרכזיות וכו', עכשיו נכתוב את זה בצורה מתמטית. נכתוב בצורה מתמטית את עקרונות המעגל המקבילי. E שווה UR1 שווה UR2 שווה UR3, וככה זה יכול להמשיך עד... למה אתה לא עושה U1? בסוף אתה רוצה שאני אכתוב? לא, U1. U1, אני מסכים. זה אפשר לכתוב ככה, אבל אני אהיה כן. כי אני רגיש שאתה כרגע בעולם שלך יש או נגדים, או לא קצינים, כן, או מקור מתח. לא חוכמה. אבל אני יודע שיש בעולם דיאודות, סופיסטורים, קבלים. אתה תראה שזה משנה. אני מנסה להרגיל אותך דרך עבודה מסוימת.
נכון או לא? מה, בסוף נצטרך לבוא עם מזוודה כמו שלו? בסוף נצטרך לבוא עם מזוודה כמו שלו? אני לבית מלון לא הולך עם כזאת מזוודה. אתם בדרך אגב, זה משהו שהתפתחו יותר. תזכרו, לבחור הזה קוראים תמיר, אתם שתקבלו כל מיני פתרונות מודפסים, הוא עשה. יושב פה, הוא היה יושב פה בשיעור, מקליט את כל השאלות, מקליט את כל השאלות, מקליט. איך, מתי הוא יזכה? שאלו פה, הוא פה. ועכשיו הוא נהנה לראות ולא להקליט, זה הכיף שלו. לא, אני כבר יש לי דברים אחרים. אני לא צריך שאתה תחלק לי את הסרטים. יש לך זמן? לא היום. אני אביא לך סרטים, תחלק לי אותם. דבר עם אבי דוד, אני אדבר איתך, אבי דוד עובר לך, זה צ'יק צ'ק, זה שתהיה שנייה אחת. לא פלא שהוא הצליח. בוא נראה. לעומת זה, I total שווה ל-I R1, עוד I R2, עוד I R3, וכן הלאה. קוראים לזה קוראים חוק קירחוף לזרמים, אני שונא לכתוב את זה בעברית, קוראים לזה KCL. צריך להגדיר לכם, זה כמו בן אדם. אגב, יש נוסחה מעניינת, קוראים לנו נוסחת מחלק הזרם. כמה מפתיע. מחלק מתח נובע מחוק קירחוף למתחים, יש מחלק זרם שנובע מחוק קירחוף לזרמים. מה אתה משקרות שזה סיימת? קירחוף, קרנט, לא. לא. כן? זה רק זה מופיע בספרים, KCL. מכאן נובע, ואני לא הולך להוכיח את הנוסחה הזאת, תתעלפו לי פה. איך מוכיחים אותה באמת? קרא את זה בתור שיעורי בית, אני לא צוחק. יש גם את הנוסחה, לא זוכר אותי.